אופנוע ערבה 2006 נערך השנה השנייה. מזמין את ציפור הרוכבים הישראלים ליהנות מהקסם של המדבר, מהאווירה המקסימה הזאת. ובנוסף, מזמין אותם ליהנות מהופעה של מיכה שטרית, מתחרות האופנוע מעוצב, ובכלל אפינג ענק. ערבה, ערבה, אין קץ, אין הבוקרים תרה. נכון? משהו, באמת. מאיפה באתם? מהוד השרון ומראשון. מראשון, יאללה תהנו. הייתה נסיעה טובה. מקום מדהים. יופי, על הכיפאק תהנו. תודה. ביי, תודה. האירוע, אני חושב שהוא בזמן הנכון, במקום הנכון, והיינו רוצים שיהיו יותר אירועים כאלה. מעולה, הגענו מראשון, נסיעה נהדרת, הגענו ישר לשקיעה בכביש הערבה, סוף העולם. המחנה נדלק ירח, המאהל כוכב זורח. לא הספקתי להתרשם, אבל זה נראה לי מדהים. פעם היה לי אופנוע, אבל לא החלטתי ללכת עד כדי כך. אוקיי. אבל it's never too late for rock and roll. אני חושב שהוא חשוב מאוד, אירוע כזה. קודם כל רואים אחד את השני, נפגשים עם החבר'ה, ואווירה מאוד נחמדה בסך הכל. ואחת, שחברות הביטוח והמדינה יבינו מה הם יעשו לבחורים הצעירים, אם הם יעלו לנו את הביטוח על האופנועים, ורק שידעו שזה חלק מהחיים שלנו. שלווה ולא עושים שום דבר. יהללו, יהללוך מלאכים ולא תורבן דרכך בשורה וברכה שיחה. שמחות קטנות יאירו כנצנוץ הכוכבים. יהללו. Good morning, פארק ספיר! שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולי יקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה. אילת, אנחנו קבוצה של אילתים, כולם אנשים נורמליים. אל תאמינו שאומרים עליכם שיש לנו שריטה. כל הגוף כואב לי, נעל רב פה. תבוא, תהיה צעיר לאוהלים, הכל כואב לי. כאן כואב לי, פה אוי וואי, כואב לי. באירוע הזה אנחנו קודם כל עשינו טיול לכאן, וזה שבת שלישית, זה טיול של רגועים, למרות שאני על ההר 1000, אבל אנחנו רגועים מאוד היינו, וכל יוזמה שקשורה לאופנוענות, כמובן שמועדון האופנועים הישראלי הוא מאגד את כל המועדונים ביחד. נראה לי שהאזור הזה זה באמת, גם האקלים עכשיו, זה בדיוק התקופה הכי טובה לאופנוענות. מאוד כיף לנו, מאוד כיף. רגוע ככה, בכיף. לא להשתולל, לא לכלום. סבבה, שישי שבת נהדרת. לא צריך יותר מוזיקה, אתם שומעים? מה רע?
בעזרה ובחסות הדוקה של מועדון האופנועים הישראלי. רבותיי, מי שעוד לא נקשר למועדון האופנועים, יש פה שיחה עם אייל, זה הזמן ללכת. אנחנו שועלי המדבר, מבאר שבע. שועלי המדבר! בראשון עמדה עם הימה, מקום שני, הבלונדיני מסנגל. לא לזלזל באינטרודר! חבר'ה, לא לזלזל בקקה הזה! לא לזלזל! הלו, ל-CNN ולערוץ 7! איי איי איי! תצלם רבותיי! לבני, מנהל החברה כלכלית. ערבה תיכונה? ערבה תיכונה, יפה. חשוב. הכי חשוב, והרמתם פה הפקה מדהימה. בואו תספר לנו קצת אחרי הקלעים. אחרי הקלעים, אז כמו שאולי לא כולם יודעים, זו ההפקה השנייה. הראשונה הייתה ביוזמת שני חבר'ה ממושב צופר, אלברט שונר ואילת זיבלט. יש לנו באזור במשך ימות החורף עוד אירועים כמו הצעדה שתהיה בפברואר, אירוע שקשור למו"פ, פה אנחנו מציגים את ההישגים של החקלאות המאוד ייחודית לנו, ובאפריל יש כאן אירוע ענק בינלאומי של טיסנאות שאנחנו עושים כבר 7 שנים, וגם השנה יגיעו נבחרות מחול שיציגו ממיטב הביצועים בנושא של טיסנאות. האופנועים, האווירה פה היא נהדרת, אני מסתכל על החבר'ה של האופנועים, זה דרך חיים, זה כיף לראות את זה. יש פה כלים שמכוניות זה דבר זול לידם. הכל מקסים. כל אירוע כזה זה ברכה. כל האופנוענים מאוחדים. היחד שלנו זה הדבר שמוביל אותנו כל הזמן. הערבה קיבלה אותנו בזרועות פתוחות, במזג האוויר מדהים, בכבישים נקיים, וכמובן כל הדרך, הרעש, המנגינה. תראה אותי פה ועוד איך, ותראה אותנו בגדול. זה אירוע שפונה אל קהילת האופנוענים, שיש להם... בוא נאמר שהחיבור של ערבה ואופנועים הוא חיבור שחיכה להיעשות. הוא כל כך מזמין, הוא כל כך מדויק, הוא כל כך נכון, שאני חושבת שבגלל זה אנחנו גם רואים את ההצלחה בכמויות של האנשים שהגיעו. היה הפצצות! מה שהכרת מדברים חבל שנגמר. זה נהדר, והלוואי וימשיכו ככה כל הזמן. זה שווה, זה שווה. תודה רבה, ביי. שיגעון. שבוע טוב, בולנת היה. כל טוב שיהיה לכם, תודה רבה. אופנוע ערבה 2006 הסתיים. אזור מדהים, אנשים יפים, אנשי אופנועים. ועכשיו מתחיל הכיף האמיתי, הרכיבה הביתה. להתראות שנה הבאה.